הנידון, פעילות והתבטאויות לאומניות של מורים ותלמידים. בשיחה אשר התנהלה בתחילת מאי 65 על ידי קבוצת אנשים בנצרת, ביניהם המורים סמיך מרמה וסמיר מנצרת, דובר על היחסים שבין הערבים לבין היהודים ועל הקומוניזם. במהלך השיחה אמר אחד מהנוכחים כי אם לא תיפטר בעיית הפליטים בדרכי שלום, על הערבים יהיה ליישבה בכוח. במחצית מאי 65 אמר המורה דהר מנצרת למורה הנמצא תחת פיקוח משנה, אם יקרה לך משהו, התקשר איתנו, ואנו נילחם נגד מעשי שרירות אלה. אל תפחד מהם, הם כלבים שפלים, אינם יכולים לעשות לך דבר. משעת שיעור בהיסטוריה בכיתה י' בבית הספר לכמורה, הבחין המורה אמיל כי מספר תלמידים אינם מקשיבים לדבריו. הוא הגיב על כך בכעס, בשביל מי אני מרצה? הרי תזדקקו פעם לחומר שאני מלמד אתכם. אם כך תנהגו, תמצאו עצמכם מחר כשכל יהודי רוכב על שישה מכם. בשיחת מורים הביע המורה אליאס את דעתו, כי משרד החינוך והתרבות מפלה את המורים לרעה גם בתשלום משכורתם. דהיינו, הם מקבלים משכורתם במועד מאוחר יותר מאשר המורים היהודים. בלהט הדיבור הוא הוסיף ואמר כי משרד החינוך הוא המשרד המוזנח ביותר מכל משרדי הממשלה. בשעת שיעור דת בו נידון הנושא הזכויות הטבעיות של האדם, אמר הכומר יוסף, הממשלה גזלה את אדמותינו וגרשה אותנו מכפרנו, למרות שכתוב בכתבי הקודש של שלוש הדתות, היהודית, הנוצרית והמוסלמית, שאין לשדוד אדמות מהאיש העני. לפי ידיעה ממחצית מאי 65, מגלה מורה בשם מדלין מחיפה, בשיחותיה, אהדה רבה לעבד אל נאצר. כמו כן מקשטת את קירות חדרה שבביתה, ואת שולחנה מתחת לזכוכית, תמונותיו של נשיא מצרים. תלמידים, במחצית השנייה של אפריל 65, בשעת משחק כדורגל במגרש לספורט זה בנצרת, חילק תלמיד כיתה י"ב 2 כרוזים של ברית הנוער הקומוניסטי הישראלי, אשר דנו בקטטה שפרצה שבוע קודם לכן במשחק כדורגל בין קבוצת מכבי חדרה לבין קבוצת הפועל בני נצרת. בהפגנת ה-1 במאי של המפלגה הקומוניסטית הישראלית בנצרת, השתתפו גם תלמידים מבית ספר תיכון העירוני בנצרת. להלן שמותיהם של אלו אשר זוהו בוודאות. חסן, תלמיד כיתה ט', אסעד, תלמיד כיתה ט', אוסמה, תלמיד כיתה י"ב 2, ג'והיינה, תלמידת י"ב 2. בית ספר תיכון עירוני א' בחיפה, עם הכרזת יום הזיכרון לחללי צה"ל ב-5 במאי 65, בבוקר, על ידי צפירה, עמדו כל תלמידי בית הספר, כולל בני המיעוטים, דום כראוי, פרט לתלמיד כיתה י"ב. מחמוד, אשר עמד בצורה רשלנית, קרא בעיתון וצחק.